בחוץ. עכשיו אני אגיד לכם כל מה שאני חושב על הר קפה. רגע, עכשיו מלצר מביא לי מאפרה חדשה, אחרי שהייתי צריך לצעוק. אני אומר לו תודה רבה והוא לא אומר לי שום דבר חזרה, אבל זה על הזין שלי. בקיצור, הייתה מלצרית בשם קורל, כל הארוחות באותיה שהזמנו, הוגשו בצורה פקקת לגמרי. הלחם מגיע בלי צלחות לאכול אותה, ככה, כל לחם, עוד לחם שמגיע בשקית ניילון שמתאימה לימי הולדת. השתייה לא מגיעה לכולם ביחד. זה לא מגיע, אשכולית אדומה לי, תפוזים לך, מים לא מגיע לזוהר, זה עד כאן סבבה. שולחן פה מלוכלך, יצאנו החוצה לקפה, בלי כאלה. יצאנו החוצה לקפה, השולחן מלוכלך בטירוף, אני מבקש 3 פעמים שמישהו יבוא לנקות, בסדר. בא לנקות. עכשיו הדבר שהכי עצבן אותי פה עד עכשיו ולא אמרתי אותו, ועכשיו אני אומר אותו פעם ראשונה. למה צלמה? ואני רוצה שתצלם את זה. למה גם עקצו אותי דושים, דבר, הלו. מלצר. עקצו אותי דושים, כן, וגבורים. תן לי רגע, שנייה רגע. מלצר שבא ורוצה לנקות שולחן, ויש אנשים שיושבים מסביב, בחיים לא יעשה ככה עם כל השפריצר, למה כל השפריצר עף לי על כל היד. צריך לעשות בשפריצר ולשים ככה את הסמרטוט. אני ידעתי שהתינום... עכשיו, עד שיעצבן אותי פה עוד משהו, נעשה על זה עוד וידאו. וגם ציפר קצת. גם אני כואב על זה. כואב על זה? אני גם כואב על העניין. ואני מניאק עם אחד מהם מכל הצוות הזה פה לקבל פה טיפ. מניאק. ואם זאבי היה פה, המצב פה היה הרבה יותר גרוע. לאן הולך הצילום הזה? לאמריקה. ליוטיוב. שיהיה לכם כל בוטק. יופי. לא, זה יהיה באינטרנט, אבל זה אין בעיה. תרבות. לא, כן? אתם לא הייתם... רגע, יש פה זה, עודדים. לא, אנחנו היינו, חיכינו פה, ובסוף הלכנו... ליאור, רגע, תצלם גם את זה, תעביר את זה, תצלם אותם גם, יש להם... זהו, נגמר, חלק.